זה סיפור על חתול, על בן התוכן ועל נסיכה. אבל אני לא סתם חתול, אני החתול במגפיים. עדיין חולם על הנסיכה? יפהפייה. חייך עומדים להשתנות, אתה תנסה לנסיכה. אתה שותי חלב? כן, שלום. אנחנו מוכרחים למצוא בעל הנסיכה. מה הוא אמר? הנסיכה תנסה רק לרקדן מעולה. ארמונאי! כל מי ששם עין על הנסיכה הופך לקרפן. קרבס? אתה באמת קרבס? תוכלי לקרוא לי בכל שם שתרצי. ארמון שלו מדהים, אה? השתגעת? האוג נמצא שם. טוב, אפשר לנסוע כבר? היי, זה קרבס! תן לי כיף! אין לו מכנסיים! אתה באמת מטורף. מי המטורף פה? אה? זה לא ייגמר יפה. אני שולט בכל. הוא מתחזה! הוא מה? הלץ מתלוצץ! הארמונאי יועיל בטובו, אבל ממש. כלומר, עכשיו לשתוק ומיד, אה?